פרק כ. ושם נקרא איש בליעל ושמו שבע בן בכרי, איש ימיני, ויתקע בשופר ויאמר, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה לנו בבן ישי, איש לאוהליו ישראל. ויעל כל איש ישראל מאחרי דוד, אחרי שבע בן בכרי, ואיש יהודה דבקו ומלכם מן הירדן ועד ירושלים. ויבוא דוד אל ביתו ירושלים, ויקח המלך את 10 נשים פלגשים אשר הניח לשמור הבית, ויתנם בית משמרת ויכלכלם, ועליהם לובה ותהיינה צרורות עד יום מותן על מנות חיות. ויאמר המלך אל עמסה, הזעק לי את איש יהודה 3 ימים, ואתה פה עמוד. וילך עמסה להזעיק את יהודה, ויוחר מן המועד אשר יעדו. ויאמר דוד אל אבישי, עתה ירע לנו 7 בן מכרי מן אבשלום. אתה קח את עבדי אדונך ורדוף אחריו, פן מצא לו ערים בצורות והציל עינינו. ויצאו אחריו אנשי יואב והקרתי והפלתי וכל הגיבורים, ויצאו מירושלים לרדוף אחרי 7 בן בכרי, הם עם האבן הגדולה אשר בגבעון. ועמסה בא לפניהם, ויואב חגור מידו לבושו, ועליו חגור חרב מצומדת על מותניו בתערה, והוא יצא ותיפול. ויאמר יואב לעמסה, השלום אתה אחי. ותוחז יד ימין יואב בזקן עמסה לנשוק לו, ועמסה לא נשמר בחרב אשר ביד יואב, ויקהו בה אל החומש, וישפוך מעב ארצה, ולא שענה לו וימות. ויואב ואבישי אחיו רדף אחרי 7 בן בכרי. ואיש עמד עליו מן נערי יואב ויאמר, מי אשר חפץ ביואב ומי אשר לדוד אחרי יואב. ועמסה מתגולל בדם בתוך המסילה. וירא האיש כי עמד כל העם, ויסב את עמסה מן המסילה השדה, וישלך עליו בגד, כאשר ראה כל הבא עליו ועמד. כאשר הוגה מן המסילה, עבר כל איש אחרי יואב לרדוף אחרי 7 בן בכרי. ויעבור בכל שבטי ישראל אבלה ובית מעכה וכל הברים, ויקהלו ויבואו אף אחריו, ויבואו ויצורו עליו באבלה בית המעכה, וישפכו סוללה אל העיר, ותעמוד בחל, וכל העם אשר את יואב משחיתים להפיל החומה. ותקרא אישה חכמה מן העיר, שמעו, שמעו אמרו נא אל יואב, קרב עד הנה ואדברה אליך. ויקרב אליה, ותאמר האישה, האתה יואב? ויאמר אני. ותאמר לו, שמע דברי אמתך. ויאמר, שומע אנוכי. ותאמר לאמור, דבר ידברו וראשונה לאמור, שאול ישאלו ואבל וכן התמו. אנוכי שלומי אמוני ישראל, אתה מבקש להמית עיר ואם בישראל, למה תבלע נחלת אדוני? ויען יואב ויאמר, חלילה חלילה לי אם אבלע ואם אשחית. לא כן הדבר, כי איש מהר אפרים, שבע בן בכרי שמו, נשא ידו במלך בדוד, תנו אותו לבדו, ואליך מעל העיר,
ותאמר האישה אל יואב, הנה ראשו מושלך אליך בעד החומה. ותבוא האישה אל כל העם בחוכמתה, ויכרתו את ראש שבע בן בכרי, וישליכו אל יואב. ויתקע בשופר, ויפוצו מעל העיר איש לאוהליו, ויואב שב ירושלים אל המלך. ויואב אל כל הצבא ישראל, ובניה בן יהוידע על הקרתי ועל הפלתי, ואדורם על המס, והושפט בן אחילוד המזכיר, ושבה סופר, וצדוק, ואביתר כהנים, וגם עירה היה עירי, היה כהן לדוד.